המורה שלך למתמטיקה, אני גאה בך. תגיד, אתה באמת צריך את השיעורים הפרטיים האלה עם שירה? סליחה, ילדה. אני מתקשר למשטרה. בבקשה למשטרה, אני מתחננת אליך. איזו אי-הבנה, סורי, זה אשמתי. אתה החברה הכי טובה בעולם. ואת כנבת. אם את לא רוצה שאני אספר את זה לכולם, תלכי לי איתי ותגידי לו שאת לא יכולה ללמד אותו יותר? הם לא רואים עליי מה אני באמת מרגישה. אף אחד לא מנחש, גם לא ידעו. את כל כך רוצה שאני אסמוך עלייך, אז את מתנהגת כל הזמן, כאילו יש לך משהו להסתיר. ברגע שאני אוכל לספר לך, אני מבטיחה שאני אספר לך. הוא יוצא. בינגו! הבעיה שחיפשנו. הבעיה הסתומה. אוי, זה אמיתי? עכשיו תגידו לי שאין מה לחפש פה. אם האקדח הזה היה מעורב במשהו, המספר הזה יופיע במחשבים של המשטרה. זוכרים שגיורא מגיע מחר לבית ספר להעביר את התדרוך הבטיחות? אז כל מה שצריך זה פשוט להגיע למחשב שלו. ככה נדע מי זה בעל האקדח ובאיזה פשע הוא היה מעורב. אני מרגישה שאנחנו כבר ממש ממש קרובים אליהם. אנחנו חושדים שלפחות באיזשהו שלב הם יהיו באיזה מרתף של איזה בית, ואנחנו הולכים לבדוק את זה. סכן חזר. ניתן בבקשה להוריד אותה ממני. ונטפל בה כמו שטיפלתי בקודמים. תודה, אליש. אליש. איזה מזל שיש לי את היומן הזה. לפחות כאן אני יכולה להודות עד כמה אני לחוצה. מול שולי ודניאל אני לא יכולה להראות, הם סולחים עליי. מצד שני, דווקא ברגעים האלה אני מבינה כמה גדול הדבר הזה שאנחנו עושים. אין מצב שנוותר רק בגלל שאסור לערב את המשטרה. אסור לערב את המשטרה? במה הסתפחתם? וואו, מעולה הקלמון הזה. אני לא מבין איך את יכולה לאכול עכשיו, בקושי יצאנו מהמרתף הזה. אוכל עזר לי להירגע ולחשוב. זה באמת מפחיד. לטפל בהם כמו שטיפלתי בקודמים. זה לא יוצא לי מהראש מה הוא עשה להם. מדמיין אותם קשורים שם במרתף או באיזה חדר, לא יודע. אנחנו צריכים לחשוב מה אנחנו עושים עכשיו, ידרון. זה הרי ברור שאלישר הוא מסוכן. אנחנו יודעים שהוא היה שם בליל ההיעלמות, שהמצלמה של דניאל הייתה אצלו במשרד, שיש לו איזשהו קשר לזקן ולבית הזה, ועכשיו אנחנו גם יודעים שהוא טיפל בילדים האלה. אין ברירה, אנחנו חייבים ללכת למשטרה. זה נהיה יותר מדי מסוכן. דבילי, אבל מגניב. זה לא עובד באמת. זה סתם להלחיץ פורצים. תגיד, אתה יודע אולי איפה דריה? אני מחפש אותה. בטח עם דניאלה. אתה יודע איפה דניאלה? בטח עם דריה. מה? לא יודע. חשבתי שאולי תגיד לי אתה. אני? כן, אתם מסתובבים הרבה ביחד לאחרונה. חשבתי אולי אתה יודע אם עובר עליהם משהו. לא. נראה לי שהכל רגיל. בטוח? כי מצד שלי דברים לא נראים כל כך רגיל. טוב, אני לא מכיר את הרגיל שלכם. אני גם לא מתערב בעניינים של אחרים, כן? הכל בסדר, עידו, לא כל סוד זה דבר רע. זה יש סוד.
מה הסוד? לא, לא התכוונתי שלדריה יש סוד או שיש סוד בכלל, כאילו, רק אמרתי ש... הכל בסדר, עידו. אתה יודע, אני מת להאמין לך, אבל אתה שקרן גרוע מדי. אני לא... טוב, אני חייב ללכת. חשוב לנועל, יש גל פריצות באחרונה. שומע, אני... תקשיבי רגע. אתמול אחרי השיעור שלנו, אני סוף סוף הבנתי מה זה משפט פיתגורס. את קולטת? 100 מורים לא הצליחו לעשות מה שאת עשית בחצי שעה. את לא מבינה כמה את עוזרת לי, שירה. תודה, אבל... מחר? אותו מקום אותה שעה? זהו. תראה. נראה לי שממש התקדמת מאז שהתחלנו, ואני צריכה את הזמן הזה ללימודים, ואתה גם ככה הרי חוזר להתאמן. אז חשבתי שאולי תוכל להמשיך לבד. מה לבד, שירה? אני תובע בלעדיי. עכשיו עוד הוסיפו לי אימון בשבוע, כאילו. אבא שלי יושב לי פה. לא יודע, אפשר לעשות שיעורים יותר קצרים, אם זה יעזור לך. זה לא באמת יעזור. טוב. מה, קרה משהו? כי אתמול הכל היה בסדר. אני ממש מצטערת. זה מה שהוא אמר? אני אטפל בהם כמו שטיפלתי בקודמים? כן, מפחיד. אמא, אני אמרתי לך לא להיכנס לכל הסיפור הזה. צדקת, זה באמת נהיה קצת יותר מדי מסוכן. בבקשה. כן, אז החלטנו שאנחנו הולכים למשטרה. מה פתאום משטרה? תן להם את כל מה שאנחנו יודעים על אלישר, ושיקחו את זה משם. לא יודע, לא נראה לי רעיון טוב משטרה. אלון, אתה בעצמך אמרת לפני כמה ימים שזה הדבר הראשון שהיינו צריכים לעשות. קוי, מה אתה לא מספר? לא, זה... אני פשוט יודע שאסור ללכת למשטרה וזהו, אוקיי? מאיפה? מה זה משנה? פשוט... מישהו יודעת אמרה לי. אלון, מה זה מישהו שיודעת? מה עובר לך? מי אמרה לך, נו? מה זה משנה? אלון! דריה. מה דריה? מה קשור דריה? מה זה? היומן של דריה. איפה מצאת את זה? אלון, איך לא סיפרת לנו? זה חשוב. אני יודע, אני יודע, פשוט... זה היה זרוק במועדון. אני לא התכוונתי, אני מצטער, אבל פשוט הסתכלתי וקראתי קצת. אתה ידעת שהיא כתבה יומן? ברור. לי ולדריה לא היו סודות. אני... זה לא שחיטטתי או משהו, אבל היא כותבת שם שאסור ללכת למשטרה. איפה זה כתוב? אין מצב שנוותר רק בגלל שאסור ללכת למשטרה. אלון, היית צריך להגיד לנו את זה ישר. קראת עוד משהו מעניין? לא, רק את זה. אז מה, לא הולכים למשטרה? לא. דריה לא הייתה כותבת דבר כזה סתם. זה אני אקח איתי, בכל זאת זה אישי. מה? אמרתי שאני מצטער, נו מה? איחור מספר 387,000, והיד עוד נטויה. עידו, תפסתי בלוקר, לא שחרר אותי. שאל אותי מה אני יודע על דריה, אבל למה היא לא מדברת איתו? נראה לי חושב שיש לך מישהו. טוב, דריה. אני יודעת שיש לך את הסיבות שלך, אבל כאילו, אולי בכל זאת כדי שתספרי לו, הוא רק ימשיך לחשוב ככה. את יודעת איך הם בנים, קצת פחות מפותחים מבחינה אבולוציונית. סליחה? את יודעת שאני לא יכולה, ככה אנחנו שומרים עליו. רק שיהיה ברור, מי שואלי הוא לא שמע ולא ישמע שום דבר. כספת. כן, כספת. רוצה לשמוע איך נוציא מהמחשב של גיורא את הפרטים על האקדח? יאללה. אז ככה, כמו שאמרנו, היום הוא מגיע לבית ספר להעביר את התדרוך בטיחות השנתי. ובכל שנה הוא הכין מצגת, והוא יקריא אותה דרך המחשב שלו. דרך המחשב הזה, יש לנו גישה לכל כלי הנשק וכל התיקים שרשומים במשטרה, לפי המספר הסידורי. אוקיי, אבל אז איך מוצאים האיש הכי קשוח באשמורת את המחשב שלו? כאן נכנסה תמונה הלפטופ שהבאתי, שהוא שוקל בדיוק אותו דבר כמו המחשב של גיורא, כי זה אותו דגם. את מתכוונת להחליף מחשבים איתו? את באמת חושבת שהוא לא ישים לב?
נו? כן, דריה, ראיתי מלא סרטי ריגול, ואני עדיין לא מבין איך זה אמור לעבוד. זה כי עוד לא הגעתי לחלק הכיפי. אה! דניאלה! אה, בזלזול! אהו! בסדר? אה, הקרסול! נראה לי ששברתי אותו! אהו, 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 אהו! רגע, אני אביא לך תחבושת אלסטית מהתיק שלי, רגע. לא, איי, איי! וואו, זה נראה לי מסוכן. בטוח שזה הרבה פחות גרוע ממה שזה מרגיש. אני אשאל לרופא, אל תזוזי, אל תזוזי. אוו, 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 אוו. תהיה חזקה. איי. דניאלה, מה קרה? אולי אני אקח אותה למרפאה? לא, לא, נראה לי זה טוב. לא, מפקד, נראה לי שאתה פשוט שאני אקח אותה למרפאה. אתם פשוט יותר רגיל. באמת? אתם בטוחים? כן, אני מרגישה הרבה יותר טוב. כן? כן. עליי. אני מרגישה באמת עליי. איזה חבר'ה נהדרים, אה? כן, ממש. כל כך עוזרים אחד לשני. בדיוק כמו שאני לימדתי אותם. חמם את הלב. טוב, קרמלה, שנתחיל בו תדרו. מה, את עוד כועסת עליי? אלון, זה היה ממש חסר אחריות מצדך. בסדר, אבל היומן אצלכם, הכל בסדר עכשיו. זה משהו, עזוב אותי, אתה לא חייב לכלום, מה הייתי? אה? אתה יודע כמה זה חשוב לי ואתה יודע גם כמה זה מסוכן, איך אתה לא אומר לי כלום? לא יודע. אתה לא יודע? אחלה תשובה. זה היה משהו, אולי תגון בכימיה, חוץ מזה את הדיגיות. טוב, אמה, אני יודע שאני עושה שטויות לפעמים ושפישלתי, אבל לא הייתה לי כוונה להסתיר מכם את היומן. את חושבת שאם הייתי יודע כמה זה חשוב לכם, הייתי עושה את זה? אמה, באמת, אני? אני מצטער, באמת. ואני רוצה להצטרף אליכם. אני רוצה לעזור לכם למצוא את דריה ושאולי ודניאלה. אלון, אם זה בגלל שלא נעים לך כל העניין עם היום... לא, באמת שלא, זה לא. אני רוצה לעזור לכם. אתם יכולים להשתמש בי גם. יש לי יתרונות. חוץ מזה, שלושה זה יותר טוב משניים. בסופו של דבר לבית הספר שאנחנו עולים, נכון? עדיף שתהיה כמה שפחות מעורב בחקירה הזאת. ואם לא הייתי עובר, היית מכניסה אותי לחקירה? לא יודעת, אבל מה זה משנה, אלון? אתה כן עובר, נכון? אז למה אנחנו סתם מדברים על משהו שלא יכול לקרות במילה? אלון? יש לנו שתי דקות עד שיצטרך חזרת המחשב. איך אפשר להבין מזה משהו? הופה, מה יש לנו פה? מאגר כלי נשק משטרתי ארצי. יפי, תיכנס פה לאקדחים אישיים, אקדחי שירות ואקדחי לחיים. מהר, אין לנו זמן. תקריאו לי את המספר. I-6-888-99. יש, דניאלה תרשמי, מורה ותיק מספר. כן. 2412, אלכסון 69, תיכנס פה על בעל האקדח. מסווג. כנראה שזה של הצבא, או המשטרה, או המוסד, או השב"כ, או אני לא יודע. יאללה, הוא רוצה להתחיל, אנחנו כבר חייבים להחזיר. רגע, רגע, תרשום פה את המספר של התיק. די, חייבים לחזור, זה כבר יותר מדי זמן. אין נתונים על התיק המבוקש. חייבים להיות נתונים איפשהו. דניאלה, יש מצב שאת הולכת לעכב אותם קצת? יכול לשבור לך יד. אבל איזה אני אוכל לתת לך סטירה? אנחנו חייבים עוד כמה דקות להבין מה זה התיק הזה. דריה, אנחנו מצאנו את המספר, נכון? אני מוצאת דרך אחרת לברר על התיק הזה. עכשיו זה כבר מסוכן מדי. תודה לאלה המתוקה על המצגת המהנה. חזרי למקום. ותרשו לי להזמין את גיורא, שטרח והגיע לכאן להעביר בעצמו את תדריך הביטחון. בבקשה, גיורא. תודה, כרמלה. בוקר טוב. ברשותכם, אני אגש ישר לעניין. השנה החלטנו להוסיף עוד תרגולת אחת למספר התרגולים שאתם כבר מכירים. תורנו ציורים ברחבי בית הספר של זוגות תלמידים. מטרת הסיור היא לוודא שאין שום דבר חריג במקום, ועוד מספר איומים שאני ארחיב עליהם כרגע במצגת מיוחדת שהכנתי עבורכם. שאולי, הכל בסדר? קטי רנות, שמתי לב שמקודם כשדניאלה נפלה, רק אני הגבתי בזמן. אני והמפקד כמובן, אבל עכשיו הסתובבתם בסך הכל יפה מאוד, ואני חושב שמגיע לכולכם ציון מצוין, וסליחה שהפרעתי המפקד. תודה. אוקיי, שאולי, תודה רבה על בדיקת הרנות, ונעבור לרשימת האימונים. שקט כולם. אמנם אני עושה את זה כל שנה, אבל הפעם לתדריך הבטיחות יש משמעות מיוחדת אחרי הטרגדיה שעברנו. קחו ברצינות את מה שדיברנו עליו. עידו, עידו, בוא. אתה יבוא סתם לתדריך בטיחות? תקשיב, אני מצאתי דרך להישאר בבית ספר ולא לעבור לפנימיה, אבל אני צריך שתעזור לי. חשבתי שאתה רוצה לעבור לפנימיה. אבל התחרטתי, נו, מה אני אעשה? אתה יכול לעזור לי?
טוב, מה בדיוק צריך? בוא רק נגיד ש... אני צריך לקחת משהו שהיה פעם שלי, ועכשיו הוא כבר לא שלי. רוצה לגנוב. אתה תקרא לזה לגנוב. נקרא לזה... להשיב ואחרי זה להחזיר. והכי חשוב, אף מילה לאמא. אז אחרי כל הבלגן שהיה בשנה שעברה עם שיבוצי הזוגות לסיורים, אנחנו פשוט עשינו הגרלה, והזוגות הראשונים הם גילי מאי ומיקה ארד במסדרון א' בחצר הקטנה, מתן ויעל קורנפלד, קומה שנייה ובגג, איתי ושירה במסדרונות והחצר הגדולה, אמא ויובל במסדרון הראשי. הסיורים התחילו ממש עכשיו, בהפסקה. יום טוב לכולם. אוי, באמת על הקפה. אוי, אז אני אמרתי את זה למיקרופון. מלא, אני חייבת להגיד לך משהו. לא, לא עכשיו, ובטח שאולי אם זה בקשר להחלפת בן זוג. אבל אני חייבת להחליף, אני לא יכולה להיות עם איתי. אבל חמודה, אני כרגע אמרתי, אנחנו עשינו הגרלה, וזהו, אין ויכוחים ואין החלפות, אני לא יצא מזה. היי, שירה. היי, אבא, אני לא יכולה עכשיו, אני חייבת לרוץ. הגרילו אותי לעשות ראשונה את הסיור ביטחון הזה. רוצי, רוצי. וכשתחזרי, מחכים לך תותים. אוקיי. אוקיי? מה קורה? זה הדבר שאת הכי אוהבת. סתם, תודה. אני באמת שמחה. תודה, אבא. אני פשוט... מה? שטויות של בית ספר. לא משנה, אני אנסה לדבר עם קרמלה, ואני אנסה לפתור את זה איתה. שירה, אולי תנסי להסתדר לבד. את יודעת, לא כדאי למשוך עכשיו יותר מנת תשומת לב. עכשיו כשאנחנו... את יודעת. כן, אתה צודק. תודה טובה. זה עוד מה תגמר, את יודעת, זה זמני. אני יודעת. היי, דוד. היי. מה קורה? אחלה. טוב, יאללה, נתחיל בסיור. כן, אני בדיוק בדרך. איתי, תשמרו טוב. ותשמור לי עליה, אה? לא רק על המסדרון. ברור. חמוד אבא שלך. טוב, אני אומר, נתחיל שעה. יואו, לא מאמינה. איזו תמונה? קלטי אותי. סמי זה? כאילו את קולטת? אני לא סמי. סיריוסלי? עומר ברינדר הוא כאילו הזונר הכי לאהב בארץ בשנה האחרונה, איך אפשר לא להכיר? באמת? רק אני משעממת אותך? את? מה פתאום? את מרתקת. מה הקטע? זאת בגלל אח שלך? ניג'סלי, אמרתי לך כבר. יודעת משהו? כל כך קטן לנסות להוכיח כל הזמן שאת כזאת כוכבת גדולה. אני לא צריכה להוכיח כלום. אני באמת כוכבת גדולה. סוף סוף. סוף סוף. את אולי לא יכולה להבין את זה, אבל אני התכוננתי כל החיים שלי למה שקורה איתי עכשיו. ועבדתי קשה מאוד, אני ממש מצטערת אם זה מפריע לך. אבל אלה החיים שלי, זו הקריירה שלי, וזה מה שמעניין אותי. אז בעצם מה שאת מנסה לומר לי זה שגם אם הדרך שלך להגשמה עצמית פוגעת באחרים, זה סבבה. בואי פשוט נלך. סוף המסדרון. נחזור לצד השני, ולא נדבר. את אומרת, את מסוגלת לעשות דבר כזה? קלות. נו, רוצה להגיד לי מה קרה פתאום? מה הסיפור? שום סיפור, אין לי זמן פשוט. יש לך את זה ביותר אמין. יש לי את זה כמו שזה. אני באמת לא יכולה, איתי. אני מצטערת, אבל ככה זה. לא תביני אותי גם ככה. יש לך אבא חמוד כזה. אין לך מושג איך זה מרגיש שאבא שלך יושב לך על המוח. מצפה שאתה תביא את הזהב, ואם לא, הוא לא יודע אפילו שאתה הבן שלו. אבל אתה מתאמן. אתה תזכה, זה ברור הרי. לא אם אני אלמד לבד למתמטיקה. טוב, יודע מה? סבבה. ספר לי מה הם העקרונות של משולשים חופפים ומה סכום הזוויות שלהם. רצית ללמוד, בוא נלמד. וככה יש לנו שעה להעביר בסיור הזה ולא בא לי לשתוק אותה. קדימה, משולשים חופפים, סכום זוויות. טוב, סכום הזוויות זה 360, והעקרונות... כאילו, מה רציני זה מה שעושים עכשיו? הכי רציני בעולם. יאללה, יש לנו שעה. טוב, אז ככה. למשטרה אנחנו בעצם לא יכולים ללכת, זה אומר שאנחנו ממשיכים לבד. האמת שביחד עם אלון פשוט ביקש ממני להצטרף אלינו, למרות שהוא עוד מעט עוזב, אז הסכמתי. אז אנחנו יודעים שכל הדרכים כרגע מובילות אותנו לאל ישר. גם אני וגם עידו חושבים שהם נמצאים אצלו, אפילו לפחות יודע איפה הם. אתם באמת חושבים שהוא מחביא אותם אצלו בבית? חצי שנה? את
טוב, תשמע, אני יודע שזה נשמע מוזר, אבל זה שווה בדיקה. כן, וגם אם הם לא שם, זה חייב להיות שם איזשהו משהו שיקרב אותנו אליהם. הולך להיכנס אליו הביתה. חייבים רעיון. היי! נראה לי שחסרה פה מישהי בשביל לייצר דאבל דייט מושלם, אה? זה לא דייט. לא, חבל. לא, כי אני יש לי עין לדברים האלה, באמת. לא, אני השדכנית של העמק. 100% הצלחה. כן, כן, אל תראו אותי ככה. אוקיי, 98, בסדר, לא דייקתי. טוב, מה אני אעשה? את מימי ואלישר החמוד לא הצלחתי לשדך, אבל יש אנשים שהם בלתי שדיחים, אבל אין לכם מה לדאוג, אתם עוד צעירים. אלה! אני באה. אתם לא אוכלים. אתם חושבים על מה שאני חושב? זה גאוני הרעיון הזה שאלון הציע. פרופיל פקטיבי, אני בחיים לא הייתי חושבת על זה. כנראה שאני הולכת להתגעגע עליו קצת יותר ממה שחשבתי. כן. אלון השבות, מאיפה הבאת השם הזה? מה, זה מוגזם? לא יודעת, אולי יהיה לי ישר מזכיר לי עץ. צחיק. טוב, תשאירי, נו. מה אני כותב פה בהעדפות? מעדיפה גברים חסונים. עם העדפה על הרקע בשירות הביטחון. זה חשוב. מעדפה. יש לי תחושה שאל ישר ידלק על הארונה שלנו. ברור. מה, שמתאימים כל כך, אז ישר יודעים. גמרי. באתר של המשטרה אין כלום על מספרי תיקים. אם רק היה לנו קשר למישהו שמבין במשטרה, אבל הוא לא נמצא במשטרה? רגע, אלישר, הוא היה פעם מפקד המשטרה. נכון, שכחתי ממנו לגמרי. הוא היה לפני גיורא, לא? כן. כן, הוא התפטר אחרי מה שקרה לאוריה. נכון. את מעדיפה שאני מדבר איתו? לא, לא. זה ממש בסדר. למרות שבמקרה הזה עם המרתף הוא היה קצת מוזר. נכון. אבל אין לנו ברירה, הוא באמת היחידי שיכול לעזור לנו עם זה. יש לי הרגשה שאנחנו בדרך הנכונה. טוב, כמה זמן נראה לך ייקח לו לענות? זה כמה שעות? אולי מחר? 5 שניות? אלונה היקרה, אני בדרך כלל לא עונה כל כך מהר להודעות כאלה, אבל כשראיתי את הפרופיל שלך, לא יכולתי להתעלם. אז מה באמת נעשה בקשר לזה? אין, אלישר הזה פשוט פלרטטן. אני קובעת איתו. אוקיי. מה אתה אומר על פגישה, אני ואתה, מחר בערב, בצפת עד? לתת זה שעה מפה. נו, מעולה. עד שהוא יגיע לשם, יבין שעובדים עליו ויחזור. אנחנו נספיק להיכנס לבית שלו ולחפש בכל פינה. כן, אבל לא בטוח שהוא יסכים לנסוע לשם. קצת רחוק לי, אבל אני אגיע. אוקיי, הוא יסכים. אתה יודע משהו? זה נותן קצת תקווה. מה? לא יודעת שאפילו טיפוס כמו אל ישר בסוף כל מה שהוא מחפש. זה אהבה. טוב, כמו כולם.
כמו שאתה מצאת את דריה. כן. טוב, גם את תמצאי.